תקשיבו, זה לא עסק, הלמידה מרחוק הזה. באמת, זה פשוט לא, זה בלתי אפשרי. זה לא נורמלי. מהבוקר, אנחנו רק ביום השני, מיליוני הודעות בוואטסאפ, יש לי 4 ילדים שיהיו בריאים, תדמיינו כמה וואטסאפים, כמה מורות לכל ילד, כמה מקצועות לכל ילד, יש לי רק 2 מחשבים בבית, הם רבים מהבוקר על המחשבים, אחד המורים של הבת שלי חי בסרט שהיא ב-8 בבוקר תשב לראות אותו על המסך, היא ב-8 בבוקר רק הופכת צד במיטה, מה נראה לכם? המורה למוזיקה של הבן הקטן שלי, היא שלחה תווים הבוקר. מה אני אעשה עם המידע הזה? מה, אני, יש לי הרכב של איזו להקה? אני לא יודעת, תקרוא תווים. שנייה, אני מוציאה קלרינט ויושבת עם הבן שלי, לעזור לו עם התווים. די, חבר'ה, מורים, תנמיכו, תנמיכו ציפיות, זה לא הגיוני. וכל היום, איך הילד מרגיש? איך שיצייר ציור? איך הילד מרגיש? הוא כל היום בפלאפון, טוב לו. ישנים טוב, אוכלים, לא מפסיקים לאכול. איך הוא מרגיש? שאלו אותי איך אני מרגישה. קורסת. אני עוברת מילד לילד. הנה מדעים, הנה מתמטיקה. הנה, חלס, גם איפה אני יודעת את כל הדברים האלה? עכשיו הילדים שלנו יעלו עלינו כמה אנחנו סתומים. זה לא לעניין, באמת. אני יודעת להפוך שבר מדומה. גם אם הוא מדומה, אני רוצה להבין משהו. למה צריך להתעסק איתו? הוא לא אמיתי, עזבו אותו בשקט. מה אני אומרת פה? גמרתם עלינו, זה רק היום השני. אם לא נמות מהקורונה, נמות מלמידה מרחוק. זהו, פרקתי. בבקשה, להוריד. להוריד קצב, תניחו להם. שיהיה יום מהמם.